כל הדברים הוא עשה, איך הוא פיתח את העיר הזאת, ואז שהגעתי שם המון, כי הוא מבחינה תרבותית. כן, מלא דברים. Driving through Afula here. That's the post office that we're at, isn't it? Yeah. Right. Afula in Israel. והם יושבת, עכשיו גם ככה היה לי בעיה עם השולחן שלהם